שלך, כשאתה בוחר מקצוע של עבודה סוציאלית, הופכת להיות מציאות לא פשוטה. גם אתה מתמודד, אתה הופך להיות שורד, כלומר אנחנו מטפלים אוכלוסיות מוחלשות, ואנחנו אוכלוסייה מוחלשת בעצמנו. זה כאילו מדינת ישראל לוקחת חיילים, שמה אותם בקו החזית, ולא נותנת להם כלי לחימה, וגם לא כלי הגנה, וגם לא משהו שבעצם יאפשר להם לעשות את התפקיד הזה, שבעצם מגן על החברה, בעצם משרת את החברה, כי הם מתעסקים בכל הבעיות החברתיות. עובדים סוציאליים בעצם עוסקים בחזית של הבעיות החברתיות, עם האנשים שחיים בעוני הכי קשה, עם המשפחות שבאמת סובלות מהרבה מאוד בעייתיות. צריכים גם לעמוד בהרבה מאוד כוננויות ובמצבי חירום, ובאמת להיות עבור החברה מין איזה קבוצה שגם מגנה על החברה באיזשהו אופן, וגם עושה את התפקיד בעצם הכי בקו החזית. מבחינתי חיילים חברתיים. אם אתה בוחר לעסוק במקצוע הזה, זו צריכה להיות בחירה שהיא מאוד, באה מאוד ממקום של שליחות. כי המחיר האישי שאתה מקריב הוא מאוד גבוה. הרבה יותר קל ללכת ללמוד מקצועות שאתה יודע שהעתיד הוא בטוח, לפחות הכלכלי, אבל זה לא עניין אותי. אני מאוד עניין אותי הרצון לשנות, ורציתי לקחת את זה גם כמקצוע לחיים. ואני חושבת שמי שלא רואה את המצוקה בעיניים שלו ולא חי אותה, אתה יודע, מתגורר בשכונה מסוימת, באזור מסוים, לא מעסיק את עצמו בכלל במה, אתה יודע, מי עומד שם, מי מנסה לסייע, מי, אם זה חשוב או לא חשוב, כאילו שתהיה עזרה לאותן אוכלוסיות. שהעובדים סוציאליים זה עם שהוא לא נחשב לכל כך כנראה יוקרתי בעיני הציבור, זה כאילו קבוצה שדי לא רואים את העבודה שלה. והם עצמם קבוצה שכל כך עסוקה בלדאוג לחלשים או לאנשים שהיא לא דואגת לעצמה באיזשהו אופן. היום אתה מתחילים לעבוד במקצוע עבודה סוציאלית ויכולים להרוויח במשרה מלאה משהו כמו 3,500 שקל לחודש במשרה מלאה, שזה לכל הדעות שכר נורא נמוך. הרבה מאוד סטודנטיות, שאני מדברת בשעון נקבה כי הרבה מאוד נשים במקצוע הזה, מספרות לי שהמשכורות הראשונות שלהן מקבלות השלמת הכנסה מהמדינה. זאת אומרת שזה נמוך משכר המינימום שהמדינה חייבת לתת. ברגע שנערה היא כבר הייתה מטופלת שלי, אז אין, את כבר מכירה את הנערה, את כל כובד האחריות הוא עלייך, ואת עשי הכל, בין אם זה... אז זה אומר שזה גמור לתת הרבה שעות שאף אחד לא משלם לי עליהם, כי אני מרגישה שאני צריכה לעשות א', ב', ג' עם אותה נערה, ללוות אותה למקום כזה או אחר, להיות אותה איתה ברגעים מסוימים או במקומות מסוימים, אני מרגישה שהיא חייבת אותי. אני למשל הייתי בתפקיד שהייתי הרבה מסתובבת בחוץ, אז לתת להם את הטלפון במשרד זה לא יעיל, כי הם לא היו משיגות אותי שם, את רוצה כן להיות נגישה. אז נותנת לה את המספר פלאפון, אבל זה פלאפון שלי הפרטי. זאת אומרת, החשבון הוא חשבון שלי, היא מתקשרת אליי נערה, הן מתקשרות תגובה הנה, כי להן בטח אין מאיפה להוציא שיחות. אז אני חוזרת אליהן. יש לי עכשיו חברה טובה מאוד שקיבלה עבודה כמנהלת של איזה אגף, לא בדיוק אגף, אלא צוות בתוך אגף, באחת הלשכות לשירותים חברתיים בישראל, במשרה מלאה ומשהו כמו 5,000 שקל. אחרי 20 שנות העסקה, זאת אומרת, זה אבסורד. זאת אומרת שהבעיה היא לא רק של עובדים צעירים, שאתה בא ואומר, אוקיי, נגיד זה ענף, שרק הצעירים מרוויחים בו מאוד, משכורות מאוד נמוכות, ואחר כך זה משתפר, גם אין לאנשים האלה, אנשים האלה הרבה אופק לאן להגיע. ברור לי שאם אני רוצה להמשיך לעשות את מה שאני אוהבת, שזה עבודה סוציאלית, בתחום כזה או אחר, בתפקיד כזה או אחר, מבחינת השכר, הרף שאני יכולה להגיע אליו הוא מאוד מסוים. רווחה כלכלית לא תהיה לי כנראה לעולם. המשכורת היא כל כך בדיחה, כך שאתה שואל את עצמך האם אני בחרתי את הבחירה הנכונה.
יותר ויותר אנשים עם מצוקות מגיעים לעובדים הסוציאליים. זאת אומרת, גם אם לא שינית את התקציבים, או לא שינית את מה שיש לעובדים הסוציאליים, אבל יש להם יותר דרישות היום. למה? בגלל שחוקים אחרים נשחקו. בגלל שקצבת הבטחת הכנסה נשחקה מאוד. בגלל שקצבת ילדים נשחקה מאוד. בגלל שתנאי הזכאות לכל מיני קצבאות של הביטוח הלאומי נשחקות, ואז הם מגיעים אנשים יותר לעובדים הסוציאליים. כמות המטופלים הולכת וגדלה משנה לשנה. אני ממש הרגשתי את זה. היום כל עובד סוציאלי עובד בין 70 במקרה הטוב, זה יכול להגיע אפילו ל-140 מטופלים, מה שאם תיקח מבחינת כמות השעות החודשית שיש לך לעבוד בה, אתה לא יכול לראות את כל העובדים, את כל המטופלים שיש לך כל הזמן. עובדים סוציאליים מספרים לי על, זה בלתי אפשרי שיש לך, למשל, אתה אחראי על 300 או 400 משפחות. היכולת שלך באמת גם לא רק לתת 10 דקות איזושהי תשובה, אלא באמת לתת טיפול סוציאלי מלא, אם באמת איזושהי הקשבה, אם באמת איזו חשיבה, אם איזושהי התייחסות למכלול של בעיות, היא בעצם לא קיימת. כשהרציונל באמת הבסיסי, כשאני בחרתי במקצוע הזה ללכת ולעבוד בו, ללכת ולעבוד בלשכת רווחה, זה באמת לא לכבות שריפות, אלא ללכת יד ביד עם הבן אדם, לייצג את האינטרסים שלו, בעצם לשפר את המצב שלו בחיים. והיום אתה עסוק רק בעצם הישרדות. כשאנחנו יודעים שיש בן, בת, נוער בסיכון ממשי, או סיכון מהמשפחה שלה, או אנחנו יודעים שהיא חיה כאלה חיים שהיא באמת יכולה ממש לעבור לחיים בזנות, משהו כזה, ולפקידי סעד היום יש רשימת המתנה. זאת אומרת, רשימת המתנה לעובדת סוציאלית שעובדת בחירום, שזה מצב אבסורדי, כן, זה אותו דבר, כמו שיגידו, יש רשימת המתנה לחדר מיון. כי זה לא פייר, לאנשים הגיע, זה שירות, זאת אומרת, איך שאני רואה את זה, זה חלק מהשירות שהמדינה צריכה לתת לאזרחים שלה, שברגע שאת חלק מרשת הביטחון, נקלעים למצוקה, גם רגשית, מצוקה כלכלית, מצוקה של בעיות במשפחה, צריך להיות לזה מענה, וזה לא איש לנפשו. סוציאליים מתפסים הרבה פעמים כחלק מהמערכת, ואז כשאנחנו עומדים ואומרים, אוקיי, אין לי יכולת לעזור, או אפילו, לא יודעת מה, תחכה שבוע כי כרגע אין יכולת לקבל אותך, או באים ומבקשים איזשהו סיוע כספי שאין לנו יכולת לתת, אז הזעם והכעס, שזה רגשות שבפירוש יכולים ללבות אלימות, זה מה שקורה להם. יש לך יום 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 יום, יש לך על הדלת אנשים שמתדפקים על הדלת וצועקים, ויש לך מקרה אלימות גם כלפי השומרים וגם כלפי עובדות סוציאליות. אנשים יודעים, אוקיי, אני עם הבעיה שלי צריך להגיע לעובד כך וכך, אני אחכה לו ליד הדלת, ושהוא יצא אני אצעק עליו או אתקוף אותו או סתם מבקש ממנו בתחנונים להגיע אליו לטיפול. לי אישית הייתה התנסות של מישהו שתקף אותי, זה פשוט מישהו שלא קיבל את מה שהוא רצה. גם לא הגיע לו במקרה הספציפי הזה, והוא תקף אותי. הפך לי את השולחן, יהיה מלא עם בסיטואציה אחת, בסיטואציה אחת, בסיטואציה אחרת הוא יהיה מלא עם שוקר. ואז כבר הגשתי תלונה במשטרה. אני חושבת שזה נובע ממצב של מצב כלכלי וחברתי מאוד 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 קשה. שיש פה, ואנשים פשוט שהם קורבנות שלו, לא יודעים איך להתמודד איתו הרבה פעמים, אין להם את הכלים. שמדינת ישראל עושה מה שנקרא הפרטה חלקית. זאת אומרת שהיא באה ואומרת, לא אני נותנת את השירות, אלא ארגונים חוץ ממשלתיים, שיכולים להיות ארגונים פרטיים למען רווח, ויכולים להיות מלכרים, מה שנקרא מוסדות ללא כוונת רווח. תמיד הפחד הוא שמניע הרווח יגבר על מניע הרווחה. יש משמעות לצעדים האלה, כלומר, זה הופך את היכולת לתת שירות כמו שצריך פחות טובה, בניגוד למה שאנשים חושבים שזה משפר, וזה לא נכון, כי המדינה, האינטרס שלה שעומד מאחורי להפריט, זה להתנער מאחריות ושזה יעלה לה פחות. למה? כי אותו קבלן
שקיבל על עצמו להפעיל את אותו שירות של אנשים שלוקים בפיגור, של אנשים שפגועים נפשית, של ילדים או של נוער, הוא ינסה לחסוך איפשהו. זה יהיה על הגב של המטופלים, זה יהיה על הגב של העובדים. הרבה מאוד עדויות אנחנו שומעים שבעצם מי שמתאשר מהפרטה או מרוויח מההפרטה זה היזמים, ולאו דווקא מקבלי השירותים. אני שואלת, איך יכול להיות שפנימייה אמורה להיות עסק רווחי? לי זה לא ברור. איך יכול להיות שהוסטל של בריאות הנפש, מפגעי נפש, יכול להיות עסק רווחי? לי זה לא ברור. וצריך להבין שהפרטה של שירותים חברתיים זה מה שזה אומר. עכשיו באה מאוד חמורה, שהיא חדשה, ולא הייתה לפני 20 שנה, שעובדים סוציאליים יותר ויותר מועסקים לא על ידי המדינה, אלא על ידי חברות קבלן. זאת אומרת שאתה רואה משרה ממשלתית, זאת אומרת, עובד סוציאלי, נגיד, בלשכה לשירותים חברתיים, אבל שהמעסיק שלו זה לא העירייה, אלא איזו חברת כוח אדם, שהיא פחות מחויבת מהמדינה לכל מיני תנאי עבודה. כשחיפשתי עבודה עכשיו, הוצאו לי בכמה מקומות תנאים שלא מכבדים את ההסכמים הקיבוציים שההסתדרות הגיעה אליהם, אם זה כולל קרן השתלמות, כל הנושא של הפנסיה, ימי חופש, והמקומות האלה אומרים, אוקיי, אתה לא רוצה, אל תעבוד פה, אנחנו לא מכבדים את ההסכמים הקיבוציים האלה. אני אומרת, שוב, אני יודעת בפירוש הפנימיות של ילדים, שהמפעיל הוא מפעיל פרטי, וקבלן פרטי שמפעיל את הפנימייה, והתנאים של העובדים הם תנאים מזעזעים, זאת אומרת, מבחינת השכר. אז לא צריכים להשיג, למשל, מדריכים ומדריכות שהם ברמה כמו שצריך, או שיש מספיק מדריכים ומדריכות, ואז הילדים נדפקים את זה. החברת כוח אדם העדיפה, אחרי כמה שנים, שכבר לא תעבוד אצלה ותצטרך לקבל עוד כסף, כי מגיע לך עוד כסף, כי יש לך יותר שנות ותק וכדומה, מעדיפים לקחת מישהו חדש, מישהו צעיר, ואז לא לשלם לו את גובה המשכורת שאתה זכאי לו אחרי כך וכך שנות עבודה. זאת אומרת שהשיקולים הם לא שיקולים יהיה לי עובד יותר טוב עם יותר ניסיון, אלא יהיה לי עובד יותר זול. זה לא ייתכן שעובד סוציאלי היום שיוצא לשטח יקבל השלמת הכנסה. למה? מה למה? המדינה רוצה אותו, זה לא שהוא... המדינה מעסיקה אותו כי המדינה צריכה אותו. זה הזמן שלנו לעשות עם זה משהו. גם בשבילנו וגם בשביל המטופלים וגם בעיניי בשביל כל החברה הישראלית כולה. תנאים בהם אנחנו מועסקים זה פרצופה של המדינה. כלומר, זה מראה. למה, כמה מדינה מוכנה או לא מוכנה להשקיע באוכלוסיות המוחלשות. זאת אומרת, אם מזלזלים בנו, אם לא נותנים לנו להתקיים בכבוד ולהרוויח שכר שבאמת מייצג נאמנה את ההשקעה שלנו ואת הידע שלנו ואת הכישורים שלנו, זה בגלל זה בגלל שבעצם לא שמים על האוכלוסיות אותן אוכלוסיות מוחלשות שאנחנו מטפלים בהן. אני חושבת הדבר הראשון צריך להיות התלכדות השורות בתוך העובדים הסוציאליים, שהם עצמם יבינו על מה הם צריכים להיאבק, ואז אני חושבת הצעד הבא עובדים סוציאליים זה תתחילו לדבר. תכתבו מכתבים לעיתונים, תספרו באיזה תנאים אתם עובדים, באיזה שכר אתם עובדים, למול מה אתם צריכים לעשות. תתחילו להופיע ברדיו, בטלוויזיה, תעשו חוגי בית. זאת אומרת, תתחילו להסביר לציבור מי זה העובדים הסוציאליים, מה הם עושים ומה הם תנאי העסקה שלהם, ומה הליקויים שהם רואים במדינת הרווחה מתוך היום-יום. אני חושבת שעובדים סוציאליים נמצאים בעמדה שאין הרבה אנשים שעומדים בעמדה הזאת. ומהי העמדה הזאת? לראות מקרוב את המצוקות. ולראות מקרוב איך המדיניות שנקבעת למעלה בירושלים, היא נמצאת בשטח בשכונת X בלוד. ומי מראה את זה לקובעי המדיניות? הם לא רואים, הם יושבים שם, עושים מדיניות, ולא יודעים מה התוצאות שלה בשטח, איך מקבלים אותה, מה קורה. העובדים הסוציאליים, אני אומרת להם, הם העיניים והאוזניים של קובעי מדיניות של החברה, והגיע הזמן שמה הם עושים? הם שומעים, רואים וסוגרים את הפה. הם בולעים את זה פנימה. הגיע הזמן שהעיניים והאוזניים האלה יתחילו לדבר.